מציינים את יום המורה והמורה בישראל, מצטרפת אלינו מורה בישראל וגם כוכבת רשת, שירי קניגסברג לוי. שלום שירי. אהלן, בוקר טוב, מה נשמע? בסדר גמור, איזה כיף לראות אותך. טוב, בואי נראה קטע חדש שלך, שעוד לא הספיק לשבור את הרשת, כי הוא עוד לא עלה לאוויר, אז הנה בואי נטוב ביחד. בוקר טוב, יום המורה, וואו, איזה כיף, אה? אני בעיניי צריך להיות שנת המורים השנה שעברנו. כאילו, באמת, אם יגידו לי שירי, תאפייני את השנה הזאת במילה אחת. אני בלי להסס אומרת יציבות, נכון? איזו שנה יציבה הייתה לנו, כאילו מורה קם בבוקר, הוא ידע איפה הוא מלמד, את מי הוא מלמד, איזה קפסולה הוא מלמד, מרחוק, מקרוב, סינכרוני, אסינכרוני, אין, איזה יציבות! פשוט חבל על הזמן. כאילו מי שלא מורה לא יבין את זה בחיים. איך מורה להיסטוריה קם בבוקר, מגיע לבית ספר, אומרים לו, אופ, היום אתה מורה לערבית. אין כוח אדם, חסר, הקורונה הזאת חולים, בבידוד. מורה למתמטיקה, אופ, את היום מורה לאנגלית. ואנחנו הולכים על זה, שלא תטעו, כי כאלה אנחנו. מורים, תקשיבו לי טוב, יש לנו את הלב הכי ענק. הלב הזה מכיל עשרות תלמידים, הלב הזה מכיל כל כך הרבה דברים שאף אחד לא יכול להבין אותנו בכלל. אבל זה כיף להיות מורה, נכון? תודו. כאילו, מי עוד מכין לעצמו קפה בשמונה ושותה אותו באחת? אנחנו כבר רגילים לשתות אותו קר, כאילו קפה חם אנחנו אפילו לא מכירים. מי עוד בטיול שנתי עולה הר כדי לרדת את ההר? מי? רק אנחנו מסוגלים לדבר הזה. אין דברים כאלו. אז אני מאחלת לכם, באמת לכל המורים ולכל צוותי ההוראה, שיהיה לכם יום המורה שמח, שתמשיכו בעשייה המדהימה הזאת, כי באמת עכשיו, בלי טיפה של הומור, זו עבודה הכי קשה שיכולה להיות. אני חושבת שהיום בערב לא צריך לצאת למרפסות ולמחוא כפיים, צריך להדליק את האורות בכל הארץ לכבוד המורים. אז אני שולחת לכם נשיקות, ושיהיה לנו המון כוחות. ביי. אין, יציבות, יציבות, יציבות. טוב, שירי, אז את יודעת, אמרת שלא צריך לצאת למרפסות, צריך להדליק אורות, אבל יש משהו בשנה הזאת שהדגיש לך עוד יותר כמה אולי לא מעריכים פה מספיק את המורים, אז סבבה שיש יום המורה והמורה, אבל מה בפועל? אני אגיד לך משהו, אני דווקא חושבת שבעקבות הלמידה מרחוק, כשהורים סוף סוף היו בבית ונכחו עם הילדים באיזה שיעור שניים ואפילו יותר, אני דווקא חושבת שפתאום נפלה להם האמת הזאת של מה זה בכלל להיות מורה ועם מה המורים מתמודדים. כי הורים, את יודעת, ביומיום מאוד מאוד עסוקים, יוצאים לעבודה, שולחים את הילדים לבתי הספר, ומה לעשות, אלה החיים, כאילו, כל כך עמוסים, אף אחד לא עוצר לרגע לחשוב, וואו, מה בכלל הילד עובר בכיתה, מה זה בכלל להיות מורה? ופתאום זה נחת עליהם, אני שומעת מהמון הורים, שפתאום אומרים, אוקיי, מורים זה כבר ממזמן לא רק חופש. תמיד יהיו את אלה שאת יודעת, יש להם מה להגיד. אבל בגדול, אני דווקא חושבת שמתחילה להיות כאן איזושהי תפנית. אני לא חושבת שמישהו שהוא לא מורה יכול להבין עם מה אנחנו מתמודדים. באמת שאני ממרץ לא בישלתי צהריים. תשאלי את זיבו על מנות חמות. אני מגוונת, פירה, קוסקוס, יטריות, אבל כולם פה על מנות. תקשיבי, זה זום מהבוקר עד הערב. אנחנו נראים כמו מחשב. אני באופן אישי מורה לחינוך מיוחד, אז תודה לאל, אני הולכת לבית ספר יום-יום. כן. אבל כל הקולגות זה קשה. תגידי, שירי, התלמידים שלך, איך הם אוכלים את זה או מתמודדים עם זה שהמורה הפרטית שלהם הפכה להיות פתאום כוכבת מוכרת בכל בית בקורונה? האמת שבהתחלה הם כל הזמן היו באים לכיתה ואז היו אומרים, שירי ראינו אותך בחדשות פה, שירי ראינו אותך בערוץ הזה, וגם ילדים מכיתות אחרות היו פותחים את הדלת, רוצים להצטלם איתי, אפילו לי זה היה קצת מוזר. היום הם כבר רגילים. הם גם אוהבים את העובדה שיש להם מורה מצחיקה. את יודעת מה זה ללמוד שיעור תנך בהומור? תקשיבי, ילד שמאחר, אצלי אני לא כועסת. ילד שמאחר אני לא כועסת עליו, הוא מקבל חמשיר במקום. המבטיחה לך הוא מתחרט שהוא איחר. יש שיטות אחרות. אני בכלל חושבת שדרך הזום מורים גילו יצירתיות. יש קצת יתרונות. אז מה, בשורה התחתונה אולי הזום עשה... הזום עשה לך טוב? לכם? לא, לא, אל תגזימי. הנה, עכשיו את רואה, את לא, לא, לא. לקחת את זה... ככה זה בתקשורת, שירי, את כבר יודעת? נו, מה? את צודקת. מזל שאין עריכה. היו, את יודעת, אומרים, שירי בעד הזום. גם זה לא מסתדר עם הסרטון הוויראלי, אלכס. אבל לא, תשמעי, בתכלס, בשורה התחתונה, וזה לא רק מורה תלמידים. אני בטוחה שגם את, כל בן אדם, כדי לראות מה הילד מרגיש, אנחנו עוסקים עם ילדים, עם נשמות, כדי לראות מה הילד מרגיש, איך ילד נכנס לכיתה, מה עובר עליו,
אפשר דרך זום. וגם בכיתה, כשהתלמידים שלי יושבים עם מסכה, את יודעת, לפעמים אני מתקשה לראות את החיוך, למרות שעיניים מדברות ומספרות, עדיין, זה לא שזה לא, אין מה להשוות. אבל בסרטון לא צחקתי, שתדעי לך שכל כך חסר כוח אדם עם כל הקפסולות, הרי מותר למורה ללמד בארבע קפסולות. תדמייני כמה מנהלים יושבים על המערכת, לא הייתי מתחלפת איתם בחיים. אז באמת מורים מתחילים ללמד דברים, את יודעת, כאילו, אוקיי, עשית טיול בשבת עם המשפחה? כן, אתה מורה לגיאוגרפיה היום. זהו, כאילו, איזה קל. נחמד, לא, אולי מורים פתאום יגלו את עצמם. טוב, שירי, תודה שדיברת איתנו, אני ניחה שעוד נשתמע בימים הקרובים, בשבועות הקרובים, ונאחל יום המורה והמורה שמח. ואם אפשר, משהו אחרון, אלכס, כן, חוץ מהאורות, הורים, סמסו למורים, שלחו להם איזה מילה טובה, זה באמת עושה לנו מה זה טוב על הלב, ובאמת מגיע להם. לגמרי. יום המורה שמח ויום מקסים לכולם. תודה, תודה, שירי.